האוויר הים המלוח, בקבוק רום וספינה איתנה, כמה מושלם. בוקר טוב, קפטן! אוי, טליה, נו תעשי לי טובה, אולי היום תוותרי לנו, אנחנו... נו די, טליה, באמת, זה לא לעניין. קפטן, יש לנו את היכולת אדמונד, אתה לא רואה שאני פה בבעיה? ביבי, יש לנו כאן תותחים שיכולים להגן על הספינה תוך כמה עוזרי הנאמן! איי, קפטן! שובי! נאמני, תעשה משהו, בחייך. קפטן, אני יכול להפעיל את התותח והסיפור הזה ייגמר תוך... טליה דיר בלה, זה לא דיקפריו פה. אני יותר יפה. שתי גדות לירדן! אהוד! פלסטיניות שתיהן. טוב חברים, כנראה שאין מה לעשות, נגזר על הספינה להתפרק ונקבל את גורלנו. מה זה? מה זה? למה לא אמרת כלום? ממשלת נתניהו, שמרו על ההתיישבות מפיראטים. דוח ועדת השופט אדמונד לוי יסייע לממשלה בהליכי הסדרת היישובים ביהודה ושומרון וימנע התפתלות מול בג"ץ. לפעמים הפתרון פשוט נמצא מול העיניים. נאמני, מאיפה הוא הגיע זה? אתה ואני מינינו אותו!